אנחנו נמצאים בשבוע היהלומים האמריקאי והבינלאומי השלישי בבורסת היהלומים הישראלית. אנחנו מתכבדים לשבת עם מר יורם דבש, יושב ראש ועדת תעשייה. אנחנו רוצים לדבר קצת על מרכז ייצור מודרני. שלום יורם, מה שלומך? אהלן. מתי עלה הרעיון של מרכז ייצור מודרני? האמת שהרעיון עלה ממש יום אחרי הבחירות. מבחינתי, כשסקרתי את ועדות הבורסה, היה ברור לי שאני רוצה את ועדת תעשייה. זה נושא שקרוב לליבי, זה נושא שמתחילת דרכי בענף עסקתי בו, גם היום אני עדיין מייצר, רוב העסק שלי זה ייצור וייצור בארץ, ולא היה לי ספק שזה תחום שיש בו הרבה מה לעשות, ותחום שיכול לשדרג את המרכז הישראלי אם נטפל בו נכון. כל המטרה שלנו במרכז ייצור מודרני זה לעבות את כל התעשייה בישראל, להשאיר את כל הייצור פה אצלנו? לא, המטרה לא להשאיר את כל הייצור אצלנו, יש חברות גדולות שיש להם הסכמים עם ספקיות הגלם והן חייבות לייצר באפריקה, אבל המטרה שלנו למעשה, קודם כל לדור החדש, לחבר'ה שהם בני 25 ו-30, שלא כל כך מכירים את הגלם, לא מכירים את התקופות שהמפעלים מסביב, המפעלים בנתניה היו מלאים בלוטשים, קודם כל להטמיע בהם את האהבה לגלם, להכיר להם את הפן המעניין של הייצור, שאם תסתכל, זאת יצירה, וזו יצירה מעניינת ונפלאה, ובעיקר לחזק את המרכז הזה בייצור. אז יש לנו כאן מרכז שהוא גם פונה לדור העתיד של חברי בורסת היהלומים. נכון. אני רוצה לספר, אני יושב גם בוועדות לקבלת חברים. נכנסים חבר'ה מאוד איכותיים, חבר'ה נהדרים, חבר'ה צעירים, עם ברק בעיניים, עם יכולות, אבל כשאנחנו שואלים אותם, חברי הוועדה, מה אתם הולכים לעשות בעתיד הקרוב, רובם הולכים לקחת תיק ולהיות מתווכים. אני חושב שהחובה עלינו לחזק את הייצור בארץ, לעבות אותו, לתמוך בו. כל עסק בריא שרוצה להתפתח, חייב להישען על ייצור ברמה מסוימת. כמובן, אפשר לקנות מלוטש, גם אני קונה מלוטש, אבל הבסיס העסקי של עסק, ובטח של הבורסה שלנו כקומפלקס, לא יכול להיות שהבסיס יהיה לקנות בשקל ולמכור בשקל 0.5. אנחנו צריכים שורשים יותר עמוקים, זה יגרום לסחורות טריות להיות פה, זה יגרום ללקוחות הרבה אילוזיה על המרכז הזה, זה יגרום לדם צעיר לזרום, ואני מאמין מאוד שעם הנדבך הזה, הרי תעשיית היהלומים נשענת על שלושה דברים, נשענת על גלם, על ייצור ועל שיווק. את הגלם ההנהלה הזאת כבר מחזקת בשני קונגרסים של גלם שהיא עשתה פה, או שתי תערוכות של גלם, אם לציין יותר נכון. יש לנו את התערוכות של המלוטש לחזק את השיווק, ויש לנו את הייצור. לשמחתי, הנהלת הבורסה, בהובלתו של הנשיא שלנו שמואל שניצר, אישרה סכום מכובד להקמה של מתחם חדש. אנחנו נקלוט לשם בין 10 ל-15 קבוצות של יצרנים, מקומיים, יצרנים רציניים שיצטרכו לעמוד בסטנדרטים גבוהים. מה אנחנו אמורים לצפות שיהיה בתוך המרכז? אז אנחנו בעצם יוצרים one stop shop. ה-one stop shop זה אומר שיהיו בפנים גם מנקדים, גם מנסרים, גם ניסור לייזר, גם יצרנים מכל קשת הגדלים והסוגים של האבנים שיש. המתחם הזה ייתן ליהלומן שייכנס לתוכו וירצה להשתמש בו את כל קשת השירותים שהוא צריך, ירכז לו את זה בפנים, אנחנו ניתן לו גם תמיכה של מכשור טכנולוגי, שזה אומר סרין, אוגי, מיקרוסקופים עם גמולוגית, אדם שינהל את המרכז, שייתן מענה טכני, והכל יהיה מסובסד על ידי הבורסה, לפחות בשנים הראשונות. אתה יודע, דורון, בסקר שעשינו, מסתבר שממוצע הגילאים של הלוטשים הוא 60 פלוס. והמענה שלנו לזה זה הקמה של בית ספר שישב בתוך המתחם, של חבר'ה צעירים, חלקם חרדים, חלקם כבר פנו אליי מספר חברי בורסה, רוצים להכניס את הבנים שלהם. הבית ספר הזה יתמוך בהם גם בהתחלה במשכורת מינימלית, כלים, אבני בורד, ולאחר מכן הם יעברו לקבוצות למען המשך לימוד. אז יש לנו גם הדרכה וגם איזשהו one stop shop של שירות. תהיה איזושהי השפעה עצם הקיום שלו פה בארץ? אני רואה בזה סוג של התחלה. מצד אחד, חבר הבורסה יקבל את כל השירותים במחירים יותר נוחים. אני רוצה לציין גם שאנחנו מקימים בפנים מפעל של אוטומטים. עשינו ניסיונות. אנחנו מסוגלים להביא היום
טריפל אקס עם מכונות אוטומטיות, שכר העבודה יהיה מאוד מוזל, יהיה קרוב מאוד לשכר העבודה באודו ובסין, וזה עוד תשובה לחבר הבורסה שרוצה לייצר סחורה קרוב לבית, אין לו כמויות עצומות לשלוח משלוחים לחול, יש לו את המענה פה אצלנו במתחם. ברמת ההבטחה לשלוח מוצרים מפה אל המפעל, המפעל אני מבין יהיה פה ממוקם לא רחוק ממתחם המפעל הבורסה. המפעל יהיה במרחק הליכה מהבורסה, זה מה שרוב חברי הבורסה מכירים ורגילים, יהיה קרוב, יהיה זמין, אפשר לקפוץ במשך היום פעם או פעמיים לבקר, לראות את הסחורה, זה היתרון שלנו על אודו ועל סין. בנוסף, אני חייב לציין שרוב חברות שעוטפות את הענף, חברות הטכנולוגיות, התגייסו, אם זה ברינקס, ישלח שריונית הלוך חזור פעמיים ביום, חינם אין כסף עם הסחורות, אם זה סרין, אוגי, GIA, שתרמו את הציוד הכי חדיש שלהם, וכמובן עוד חברות שאנחנו במגעים איתן, מכונת צבע נדרמה על ידי משפחת יהודה, אני חייב לציין שהם פתחו את הלב, כולם מבינים שזה צו השעה. לייצר כחול לבן, לייצר יותר בארץ. אין לנו יומרות להיות אודו, אנחנו לא שם, אנחנו גם לא נהיה שם. אבל אנחנו חייבים בסיס יצורי חדש בארץ. כן. וכמובן, כל זה לא היה קורה, אם שמואל שניצר לא היה דוחף את זה, ממש ברמה האישית, הוא מאמין בזה. ואנחנו כולנו, בעזרת השם, תוך מספר חודשים, נהנה מהמרכז הזה. ואיך אנחנו מגייסים את ההירתמות של חברי הבורסה לכל המיזם? המבורך הזה. אנחנו פרסמנו קריאה באתר האינטרנט של הבורסה, ואני קורא מפה לכל החברים, לכל היצרנים, לכל מי שרוצה לייצר איתנו, גם על בסיס קבוע וגם על בסיס מזדמן, זה חבילות קטנות, זה חבילות גדולות, ליצור איתנו קשר, אנחנו יותר מנשמח, אנחנו פה בשבילכם. אז כל הכבוד לך, כל העבודה. תודה רבה. ושיהיה לנו חג שמח. תודה רבה לך. תודה לך. חג שמח לכולנו.